מלון פוצץ בדינר אוהלו מאמה בוא אליי, אל תביא פיג'מה אין אף אחת אחרת עד לבד בנג'קוזי תזוזי מצד לצד קון למועדון, TACD Dream Team כל שעה זה happy hour, תעביר תביג'לי לא עצור עד שהוריד את המתדור עם חיבורים מטורפים שיכולים לנגח שור אז הם אומרים שהיפ-הפ מן ומנסים לעצום את האמת חומות מונות מאיתנו לצאת מחברת עם מחברת והנה סבלימינל, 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 מה? חזר על הסוס הלבן, הדגל מורם, כידון מגוון, במבול, במטרה, נו, שום מה קרה כאן, ובדבל עוד נזיג עם הקלפים על השולחן, כי אני טורו, מבוצץ בדינרו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין זו הקוטי בגרו, אני טורו, מבוצץ בדינרו, תאכל מרסקום כימולי, אין פיקוטקו, בוא נראה מי שולט פה, סבנו מרו, נומרו, מרו, מלא זהב כמו פררו סוחב את כל הסצנה על הגב כמו רודאו מושך ועוד מושך וכל זה ללא אקו עוד לפני ששלושת רבי מהם שיחקו בלגו טמבר ליריקלי הם מושכים ברקסים משחקים את השדרנים ולא עובדים טסטים למה כמה זה עולה לי האם זה שווה לי